איזה רוחות, יאללה. טוב חברים, ברוך הבא לאושוויה. ממש, תאמת אין לי כמעט בגדים חמים, אבל איזה חמוד מההוסטל הביא לי את הכפפות האלה. אמא תודה, אמא סרגה לי את זה לפני שבאתי למסע. התחלנו להגיע למקום שזה רק שלג, כמו שאתם רואים. ככה נראית אושוויה טיפה למחוץ לעונה. הכל שלג. שלג, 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 שלג. אני משקיע מאחורינו. מדהים, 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 מדהים. תראו זה יפה. נראה לי של הגופרו כך. כמו שאתם רואים, דינה להרים, נייקי, הכל סבבה, טייט של אימא, טוב הגרב. טוב, בדיוק התעוררתי, איזה גדול, תראו מה אני רואה בחוץ. תראו מה זה, תראו מה. It's snowing. וואי, שבת שלום, איזה כיף. מדהים, תראו איזה צבעים יפים. וכל השלג נמס. היה ממש איזה סופה יומיים, הכל היה לבן כמו שראיתם, פתאום עכשיו ככה נמס. אז אני אכנס לציור ונראה את השקיעה מהצד השני של הנמל. אחלה צבעים באושוויה, סוף העולם. בוקר טוב, יום ראשון, עשר בבוקר, יצאתי לאייק. אל הקרחון, אתם לא תראו את זה מפה, אולי מאחורי אתם תראו את זה. בין שתי הערים, טיפוס של איזה 5 שעות פחות או יותר. זה החדר שלנו. מה, קר? קר, קפוא. הדלקנו אש. כמעט עלינו באש. כמעט עלינו באש, אבל לא נורא. עשינו מדורה קטנה, כי את האמת ממש קפוא. הבחורה בהוסטל אמרה לנו שעוד צריך להביא סמיכות ועוד צריך כלום, אז הבנות לא הביאו שום דבר, אני הבאתי שק שינה. אז הביאו להם פה סמיכה. משהו מולתר. וזהו, ויפה פה, נצא לסיבוב עכשיו. בוקר טוב, פארק היומי של אושוויה, עכשיו יש לנו הליכה של 8 קילומטר, ממש באופנן, שטוח הכל, נרים ברקע לאורך הלגונה, מהשאר של הפארק אנחנו מתכננים לתפוס טרמפים בחזרה לאושוויה, ומשם נראה, באמת אני ממש אוהב פה, רגוע, שקט, נעים, יפה, סוף העונה, אבל לא ממש ממש קר, כאילו, צריך כפפות, אבל אני עם טייץ ונעלי ספורט, יש איזה 11, 12, 13 מעלות, זה באמת נסבל. בלילה קפוא, אבל לא צריך שק שינה טוב. וזהו, כמו שאתם רואים. מדהים. עכשיו אנחנו כבר איזה שעתיים ביער, יוצאים, נכנסים, לגונות. מדהים הנוף. באמת טיפה קריר שנכנסים פה ליער. שש וחצי בבוקר פחות או יותר. מה, צריך לעבוד, מה, אני כמוכן רק טייל נהנה מהחיים? שש וחצי בבוקר, אושוויה. זהו, הגיע הזמן לעזוב לראשון האוטובוס לקלפטה. 18 שעות, לא יודע, 12 שעות, משהו כזה. ומשם לצ'ילה.